היידר וואן, סטנדרט הדשוט פורטינג אין, והיום אנחנו משחקים טרריה עם תומר. מה קורה? אז מי שלא מכיר טרריה זה משחק נחמד, טיפה מזכיר מיינקראפט, טיפה לא. New World, נעשה מדיום, נעשה אקספרט, נעשה קוראפשן, כי קוראפשן זה הדבר הכי חכם לעשות באקספרט. הנה תומר פה איתנו, קרא לעצמו מיסטר סאטלה בהתחלה של כל משחק, כמו שבדרך כלל עושים חוצים קצת מצצים, הנה קראפטינג סיסטם לא רע. זה המשחק הזה לעומת מיינקראפט, קודם כל אפשר למצוא תיבות סתם זרוקות, יש כל מיני דברים, כל מיני פריסטס. טריק נחמד שלימדו אותי חברים שלי, שבתחילת ההרפתקה שלך אתה יוצר כמה wooden sword, כמה wooden bow, כי זה דברים שאתה יכול להשיג מאוד בקלות, ואז בעצם אתה מנסה להשיג modifier טוב. אתם תהיו חייבים לסלוח לי על הקוולטי המאפן של האוזניות שלי, האוזניות הקודמות שלי החליטו להתבחלץ, לא יודע ברצות מה קרה להם. אחי, אם אתה רוצה יש פה עצים ענקיים, תוריד אותם, יש לייזי, יש לייזי, לא, ברוקן, קופר אקס. אני רואה צ'ס בתוך המים, אני איך להסיק אותה. בוא נראה, יצא לי אמברלה. נחמד, אמברלה מאפשרת למי שמחזיק אותה ליפול לאט לאט ולא לחטוף טרום של פול דמג'. כי במשחק הזה יש הרבה יותר פול דמג' ממיינקאפט, אוי לא, זה היה טעות. יש פה סליים, הוא מנסה להרוג אותי. השגתי קצת רופ, אז אני מנסה כאילו לצאת מאיזה בור שנכנסתי לב טעות. תקשיב, שמתי תיבת פושן, אומייגד, יש לי כבר שתי מיינינג פושן. נייס. ברי נייס. אתה צריך עזרה שם למטה או שאני אלך לכיוון השני? לך, לך, אני בסדר, אני מסדר. הכנתי לנו שם מקום נחמד, מקווה שתאהב אותו. לא רע, לא רע. שים טבע עם כל המטיריאלס, שמתי טבע של פושנס. יש גם מינימאפ? יש שם פינקי, יש שם פינקי. אני בא, אני בא. תשתמש במורמל פשוט. עזוב, אני אלך את זה. אני אעשה אותך את עצים. אוח, אוח, אוח. אאו. הוא ממשיך לקפוץ עליך, תתקדם מהר. זה לא פינקי, יש פה סליים סיום, הנה פינקי, סליים קטן אבל רצחני, והוא מביא גם הרבה גולד. אה, מביא איזה שתי גולד, ההתחלה זה מצוין. גם לא להתחלה זה לא רע. One eternity later. יש פה גם גרין סליים רנדומלי. להרג אותו, להרג אותו. עכשיו צריכים לבנות בית במהר, כי בטרריה, בייחוד באקספרט, זומבים לא ממש חברותיים. יופי, עכשיו יש לי קשת, שהיא לא עד כדי כך חזקה. הנה, מאיפה שלפת ג'סטר זרוז? אני לא יודע על מה אתה מדבר. איך? מי? או? יא גוש! אך. רגע, רגע אותי. אני עכשיו הולך לחפש... מה אנחנו הולכים לחפש? אנחנו הולכים לחפש אייס ביום. למה? כי זה טריק מעניין שאפשר לעשות בתחילת ההרפתקה שלך, ליצור פרוסט ברנרוז, שהם
הרוב בדרך כלל הולכים לברנינג ארוז, שזה הם פחות חזקים והם עושים דיבאף של ברן לעומת פרוסט ברן. פרוסט ברן גם נשאר מתחת למים וגם עושה שני נזק לשנייה לעומת ברן שעושה רק נזק אחד לשנייה. וואו, זומבי נתן לי כיף. לא, יש פה מלא זומבים, הם מנסים להרוג אותי. לא, זה מה שנקרא דימנאי. זה האויב המעופף הראשון במשחק, והוא מעצבן מאוד להתעסק איתו בהתחלה. למה הם עשו את זה שאתה יכול לחבות את הקמפפייר? למה לך יש מזל ולי לא? טוב, לי יש עכשיו... רק בגלל שאתך מזל שמתי לך כזה. זה שאני כבר אבנה את הבית ל-MPT? אתה יכול? רק עץ. פשוט הולכים ושוטלים. אך כמו שתי ילדים מוגבלים. יאללה, בואי תלחפש אייס ביום, בוא. שנייה אחת, אני חושב שתציק. לא, אתה מתש. כמה גולד יש לך? אפס. יש לי 19 סילבר. אתה עשיר, מה זה? יש לי אחד סילבר. איפה אתה, תומר? מה נלכת? זה ביג טרי רמאי. מה זה רמאי? זה כזה מציק שבהתחלה של... רגע, אבל חכה, יש שם צ'סט. אם אתה יורד למטה, אתה יכול לראות שיש שם צ'סט. כן, מיין. ווינד אוף ספארקינג. ועוד צ'סט, עוד ווינד אוף ספארקינג. יופי, תביא לי את האחד הטוב יותר. ועוד צ'סט. It's very nice. יש לנו קין, שזה קריטיקל, רוצה? כך. יאי. שני אחת אני יוצר לי ספארק. ספארקל. יש לי 7 ריקול פושן. יפה מאוד. גאה בך.